אנחנו אחרי לחימת לילה, כיתור והיחנות של מפקד המתחם עם עוד שלושה לוחמים שלו, אחרי שצוות של סיירת גולני בחטיבת גולני ביחד עם יחידת יהלום הגיע לפיר הזה. אפשר לראות כאן מערכת עברור משמעותית שעדיין עובדת, אפשר לראות כאן פיר תת-קרקעי, וזה חלק מהמשימות שבהם חטיבת גולני עומדת. מבחינתנו אנחנו ממשיכים במשימות עד הניצחון.